שלום, קוראים לי בראל, אני בן 12, אני מחולון, אני אוהב לשחק כדורגל, כדורסל, כדוריד, כדורעף, כל הכדורים למיניהם. אני חברותי, אני אוהב לעזור, אני אוהב לשחק, אני אוהב לעשות פעולות, אלה פעילויות שונות, אני אוהב לצאת עם חברים, אני אוהב לעלות. אני אוהב לקנות אה, דברים. אני חושב שאני מתאים למסע קיץ, בגלל שאני יכול לעזור במה שזה לא יהיה. אני יכול אה, אה, לעשות את הספורט הכי טוב שאני יכול. אני יכול לעזור לחברים, אני יכול אה, להיות איתם ב בשיתוף פעולה. אני אעשה כל מה שהם עושים באותה מידה. אפילו יותר. אני לא חוסך כסף, אבא קונה לי מה שאני רוצה.